אבל מה 15 שקל? אבל אני נכנסת ברגל, זה כל הקטע שבאתי לים ברגל. אבל למה 15 שקל? אני לא מבינה. יפתחו שערי שמיים, ייקח אותך אלוהים. אין בעיה, קח את 15 שקל. אני חשבתי, היום יום שבת, שמאלני שכמי ומעלה. וגם כן, לא מאדם. איזה שירים יש? תראו פעם. המורה מלמד אותנו שירים של אריק איינשטיין, זיכרונו לברכה. באמת יש לי מה ללמוד. סע לאט, עוף גוזל, אני ואתה נשנה את העולם. יש לי מה ללמוד, אבל מה יש לנו? עומר אדם שר, כשאת רוקדת, יש בעיר מסיבה, תגידו כשאת רוקדת, אין אחד שלא בא, רק לראות כולם כן. ואז דמבוקות, שמאלה. עכשיו אני שואלת אתכם שאלה. תחשבו עוד כמה שנים המורה לספרות מלמדת את הילדים שלכם. למה התכוון המשורר עין אדם בשירו כשאת רוקדת? ממי הוא ביקש שיגידו ומהו המוטיב בשיר? מה זה שטויות האלה? אני מבין לכם. אני אעשה יום בחיי הפקה ממומרת. עמק, אני משגע אותי, אני אוכלת ובוכה. למה אני בוכה? כי אני שמנה. אז למה אני אוכלת? אני במחזור, אני אוכלת. למה אני אוכלת? אני במחזור. שבוע לפניו אני אוכלת כי אני צריכה לקבל. שבוע אחריו אני אוכלת כי סיימתי אחד. שבועיים אחר כך יש לי שבוע אחד של חופש. לא נאכל! נאכל, שמאלה, זאת האהבה הכי גדולה. שנייה. רדת, יור שמאלה, בחזה. הלו, מה זה? למה מי חסוי? שמאלה משי! סוסה ולא שמה לב! איך אני מתרגשת? משי על הלב שלך שישכח אותך אלוהים אמן! אני יוצאת לדייט! יוצאת לדייט בלי עזרתך לשמה, בלי עזרתך, אמרתי לך! תאמיני זה יקרה! תאמיני זה יקרה, פיקפק! תמיד פיקפק ביום שאני נוחתת בניו יורק. אף אחת לא תישאר אדישה, וגם אף אחד. אבל זה לא האישו, כרגע לא יכולה לטוס, למה יש לי בעיות עם משי במכס. יש לה אופנווייט, לא יכולה לעבור בשדה. סוסה. מפגרת. לוקחתי את החלות, אמרתי על משי אנחנו נסתדר, בחו"ל יש מה לאכול. לא, אני רוצה להוציא לחם מהארץ. מה, ולא שמה לפחד. אני יכול שהיא תתלך בקפה, אתה יודע שאני יכולה לקרוא לך בקפה? תקראי בקוקה קולה. מה חשבת שאני להביא לך קפה? חי בסרט. יאללה נשמה, אתה עוד לא הגעת לצבא, אתה תכף יראו לך מה זה לעשות קפה. אל תדאג, אני יכולה לקרוא לך אם אתה רוצה. לא מבטיחה שיצא מזה משהו. תביא לי את היד שלך. תראה, שמאלה זה קו החיים. תראה להם גם, זה לא יפה. זה קו האושר, נשמה. ובחוץ יש קו שלוקח אותך הביתה. כי אני ואתה זה לא זה, אז תודה רבה לך. אני הייתי זוהן ביטון שונטל. אתם הייתם גדולים לכם, תודה רבה.